שלום, אני נלהב לספר לכם על אלון. אני סבלתי מבעיה רפואית, שיעול כרוני, שיעול תורדני, שיעול שמטריד את הסובבים אותי. מציג בבית, מפריע בעבודה, מביך בתיאטרון ומכביד על היום יום. עברתי שורה מכובדת של רופאים ורופאים מומחים, עברתי סדרה של בדיקות ובדיקות מעבדה, נטלתי ערימות של תרופות אשר כנראה לא הזיקו, אבל בוודאי לא הועילו. זה נמשך 10 שנים. 10 שנים ללא מזור, ללא הקלה. ואז פגשתי את אלון. הייתי ספקן, אבל הגעתי בעקבות המלצה אמינה. רבותיי, אחרי 4 פגישות עם אלון, השיעול נעלם. איננו. היה כי לא היה. חיי השתנו, המשפחה והחברים הם חשים הקלה. אולי אני נשמע כמו פרזנטור, אבל הכל כאן אמת מכל הלב. תודה רבה, אלון.